סדר חברתי, מגזין האקטואליה של הטלוויזיה החברתית לקידום סדר יום חברתי בישראל. התנועה הגדולה למען זכויות האדם, ערה לגמרי. מצעד זכויות האדם השנתי התקיים ביום שישי, 10 בדצמבר, לציון היום הבינלאומי לזכויות האדם. במצעד שהתקיים בתל אביב, נצעד למען כל זכויות האדם לכל בני האדם, למען הדמוקרטיה, במחאה על גלי הגזענות, על הכיבוש, על הפערים החברתיים, על האלימות הגואה נגד נשים, על סתימת הפיות וצמצום חופש הביטוי. בואו לצעוד איתנו כדי להראות כמה אנחנו גדולות וגדולים ביחד. יום שישי, 10 בדצמבר, בשעה 11 ברחובות תל אביב. כל הפרטים לרבות הסעות מרחבי הארץ באתר המצעד.